מחר הולך להיות לייב, מחר בשבע בערב, בשעה 7 בערב, הולך להיות לייב ב7 בערב. בלייב הזה יש במשחק שעשיתי בהתחלה של הערוץ הזה, אני אעשה על זה לייב. אבל אני אומר, שתדעו, ביום חמישי בשעה 8 הולך לעלות לייב בטוויץ', תהיו שמה. ואני אומר לכם, זה יהיה ממש מגניב. אני אעשה גם משחק אחר. תגיעו לטוויץ' שלי ותלך. נו שם, יאללה ביי.